טוב, שלום לכולם, לי קוראים דימה, כיף שבאתם. תודה ל-ChatGPT על הכותרת המגניבה, לא הייתי חושב על זה בחיים. ולפני שאנחנו ככה נתחיל, הדיסקליימר הראשון פה זה שאני לא כזה טוב במצגות, ולכן יש פה ChatGPT, יש פה, איך קוראים, Midjourney. ניסיתי ככה לעשות דברים מגניבים עם זה על הדרך. ועוד לפני שאנחנו מתחילים על מה אנחנו הולכים לדבר, אז דימה ברוסילובסקי, אני מהנדס תוכנה בחברת בלנס, פחות רלוונטי כי זה פינטק, לא קשור לאופן סורס, אבל כן יש לי פודקאסט על קוד פתוח, בשנה וקצת האחרונות אני ואישה השותף שלי שיושב שם גם מעבירים פודקאסט בנושא ודיברנו עם לא מעט אנשים, תומר, אילה, השתתפו אצלנו בפרקים, יצא לנו... כאילו אתה לא יכול לחוץ על המצגת, אבל אתה יכול לחפש בספוטיפיי, קוד פתוח הוא נקרא, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט, יש לנו כמה מאות מאזינים קבועים וזה הכיף חיים. ובאתי לעשות הרצאה שהיא לא טכנית בכלל, קצת לספר מהחוויה שלי מה למדתי מהדבר הזה, תרגישו חופשי לעצור אותי, לזרוק דברים על הדרך. בכנות אני מאמין שיש לכם יותר ניסיון ממני לרובכם פה בנושא, אז אתם כנראה גם יודעים יותר ממני. קצת על אופן סורס באופן כללי, השקופית שהכי מעניינת אותי פה ושהכי הפתיע אותי זה ש 90% of Fortune 100 companies use GitHub, ציפיתי ליותר, אבל עדיין מרשים. וזה ככה קצת עלינו, מה עשינו בשנה וקצת האחרונות, יש פה 21 פרקים, עוד מעט יוצא 22. כל האנשים שדיברנו איתם, ניסיתי לדחוף הכל באותה תמונה. ואני חושב שלפני שאני ככה אכנס טיפה לכזה, על מה אני באמת הולך לדבר, אני רציתי להגיד שאני מאוד הופתעתי, אני חושב שגם מי שהסכים איתי, השותף שלי גם, מהתמיכה שקיבלנו, מהרצון של אנשים לבוא, לדבר, לעזור, להשפיע, לתת מהזמן שלהם, זה הרגיש מאוד לא קומרשיאלי לעשות הדבר הזה, כלומר, לא היה פה רצון של אנשים בהכרח לפרסם חברה או מוצר שהם מוכרים, אלא ממש כמעט כל אחד מהאורחים פה, כל אחד מהאורחים פה הגיע ותרם מהזמן שלו, יש פה מנכ"לים של חברות, CTOs, אנשים שמכרו חברות במאות מיליונים, יש פה מפתחים עם ניסיון של שנה, DevOps, Product, באמת שילוב מאוד מאוד מעניין של אנשים, שכולם פשוט באו ועשו את זה באהבה, וזה היה לי ממש כיף, אז זה ככה הזדמנות גם לעשות קצת רפלקשן אישי, כי לא יצא לי לעשות את זה מהשנה וקצת האחרונות. ברמה שאני מרגיש בנוח לשלוח וואטסאפ לכל אחד מהם ולהגיד בואו לבירה וכולם פשוט יגידו לי יאללה מתי. אז קצת על מה שרציתי לדבר עליו טיפה זה קצת פרספקטיב של קונטריבוטר ושני של פרויקט אונרס. קצת טיפים, צ'אלנג'ים, דברים שאני ככה למדתי תוך כדי שהם יכולים להיות מאתגרים לאנשים לתרום לאופן סורס. מנגד אנשים שמקימים פרויקט, מה יכול לעבוד, מה עובד קצת פחות טוב. נתחיל טיפה עם contributors perspective, אז למה שאני אתרום לאופן סורס, כן? שוב, רוב הדברים פה הם לא חדשים, personal growth, אני רוצה ללמוד טכנולוגיה חדשה, building professional network, יש המון חברות שמגייסות אנשים שתורמים להם קוד פתוח, כן, Reddit, לא מעט, ועוד הרבה מאוד חברות אופן סורס אחרות, אז אני רוצה עכשיו ליצור קשרים, אני רוצה שימליצו עליי, אני אתרום לאופן סורס, reputation recognition, שורה בקורות חיים, יש לי הכל אחד עם פה עכשיו, שמתי לב, סבבה, לא נורא. לא עבר PR, כן. Reputation recognition זה גם כן אחלה של דבר, אפשר להוסיף את זה בקורות חיים. אני חושב שאנשים פה שמגייסים אנשים, שמקבלים שני קורות חיים זהים, שאחד מהם יש תרומה לאופן סורס ולשני לא, מבחינת שנות ניסיון, יש יתרון מובהק לאנשים שתרומים לאופן סורס. תקנו אותי אם אני טועה, אבל זאת התחושה באופן כללי. וכמובן personal interest and passion, שזה רוב האנשים שכבר עושים את זה מעבר לכל הסיבות האחרות, אנשים שתורמים שנים ועושים את זה מאהבה. Challenges, פה ניסיתי לעשות משהו ומסתבר שכשמשתמשים ב-AI צריך לדעת לעשות את זה, וזה אתגר, לכתוב טקסט שמייצר את התמונה שאתה רוצה, ולא הצלחתי כל כך, אבל מה שרציתי לתאר פה זה בן אדם שמגיע מפריפריה לעיר גדולה, דמיינו את זה שנייה, אני גר כל החיים בפריפריה, נכנסתי לתל אביב עכשיו, יש פקקים, יש בניינים סופר גבוהים, גורדי שחקים, שלוש פניות שמאלה בווייז, כולן שמאל, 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 ואתה 90% מהפעמים פונה לא נכון,
אני באר שבעי במקור, גר במרכז, גר במרכז שנתיים, זאת הייתה התחושה שלי בהתחלה, אני עדיין מסתבך פה בכבישים. וזאת תחושה שאני מרגיש שיש להרבה אנשים שנכנסים לאופן סורס. זה לא בהכרח אומר שהם נכנסים לזה מאפס ניסיון, זה יכול להיות גם בן אדם שהוא 5 או 10 שנות ניסיון כותב קוד, אבל להיכנס לפרויקט שאתה לא מכיר, בסביבה שאתה לא מכיר, זה אתגר מאוד מאוד גדול וזה קשה. וככה זה מוביל אותי באמת לדבר הראשון, עוד פעם יש פה אחד אחד. זה... הכל הכי חשוב. היה לי פעם מנכ״ל בסטארט-אפ שהיה אומר הכל הכי חשוב, ואז אתה יודע, כל פעם שאתה בא אליו עם בעיה, הוא אומר זה הכי חשוב. אולי זה המעבר מגוגל סליידס לזה, כי זה לא גוגל סלייד, זה מתוך מק, יש את האפליקציה שלהם. ניסיתי לעשות את זה אמרה כדי שזה יעבוד בלי אינטרנט. תודה. לא ידעתי את זה. לא ידעתי את זה. כן, לגמרי. טכניקל קומפלקסיטי, אנשים נכנסים לפרויקטים ובאמת נתקלים בדבר הזה, וקשה להם. זה מאתגר, זה לא פשוט. הם יכולים להנהן ולהגיד, כן, כן, אני אכנס, אני אעשה את זה, אבל כשזה מגיע לעולם האמיתי, בפועל זה מאוד לא פשוט לעשות את זה. Community Dynamics, לכל פרויקט יש את הדרך שלו לתקשר עם אנשים. יש פרויקטים, פרויקט אחד קטן שאני יכול לחשוב עליו, שיש לו פרויקט בגיטאב שאני לא יכול לתרום לו, כי בכלל התרומות הן במיילינג ליסט, אז מי שלא יודע את זה לא יודע שאיפה הוא תורם, כן, לינוקס. Burnout, גם כן משהו שחשוב לקחת בחשבון, שלתרום לאופן סורס זה קשה. ואני עובד 9 שעות ביום, ממוצע, כמו כל אחד פה. לסיים יום עבודה, לשבת על פרויקט, להשקיע את הזמן, ילדים, משפחה, עוד דברים בחיים, תחביבים, ועדיין לשבת ולהיכנס לפרויקט ולהשקיע בו, זה לא פשוט, זה קשה, וזה גם כן חתיכת אתגר. והדבר האחרון זה mental barrier, שזה יש לי שקופית נפרדת בשביל זה, שזה הדאנינג קרוגר אפקט, או אימפוסטר סינדרום אם תרצו. הרבה מאוד אנשים לא נכנסים ולא תורמים לפרויקטים, כי הם מפחדים שיראו את הקוד שלהם, כי הם לא מספיק טובים, כי יש אנשים אחרים שכתבו קוד יפה, ומה אני עכשיו אכתוב משהו שלא... האמת היא שהרוב המוחלט של האנשים שתורמים לאופן סורס לא יותר טובים ולא יותר חכמים מאף אחד מאיתנו. הם פשוט אמיצים יותר. זה באמת ההבדל. ורובנו שנמצאים איפשהו בככה בין Valley of Despair ל-Slope of Enlightenment כזה, מפחדים לעשות את הקפיצה הזאת לעומת אנשים שהם ככה ב-Peak of Mount Stupid שתורמים לאופן סורס על ימין ועל שמאל, כי לא אכפת להם, כי הם חושבים, לא בקטע רע, כן, זה דווקא משהו שהוא חיובי, הם לא אכפת להם מה אנשים חושבים עליהם והם פשוט רצים ותורמים קוד. מגניב. והדבר האחרון שככה רציתי גם כן להגיד בהקשר הזה זה לנסות למצוא קומיוניטי שאני יכול להתחבר אליו, אנשים נוספים שנמצאים איתי ביחד באותה סירה. זה לא חייב להיות אותו פרויקט. על זה אני גם מדבר עוד מעט, על צד של Project Owners. זה לא חייב להיות אותו פרויקט, זה לא צריך להיות אותו אזור, זה יכול להיות קבוצה של אנשים שמתלוננים ביחד על טכנולוגיה או שפה מסוימת, אבל שאני לא ארגיש לבד. גם פה ניסיתי לייצר כזה מישהו שהולך איתי. פה הצלחתי, נראה לי קצת יותר. אבל זאת הנקודה. מה זה? אני לא יודע למה. אני... דווקא... זה כזה כמו... יש את הסרט המצויר הזה, הירו משהו, נכון? אני חושב שהוא לקח את זה משם. אני לא זוכר מה נתתי לו בפרומט. אז פה ביקשתי ממנו לייצר... רגע. פה הוא יעשה לי פרצוף יפה דווקא. לא משנה, שנייה, אני אקפוץ רגע, סטטיתי מהנושא. טיפס אנד טריקס, לתרום לאופן סורס. אז גוד פרסט אישו זה אחלה של דבר, באישו זה לא מחדש כנראה כלום לאף אחד, או מי שרובכם כבר מכירים את זה, יש לייבל של גוד פרסט אישו, אפשר להיכנס, יש אתר שאוסף את כולם. למצוא מנטור זה מאוד חשוב, עוד פעם יש לי אחדים בכל מקום. מה זה? אוקיי, תכף. למצוא מנטור זה מאוד חשוב, כדי שמישהו ייקח אותי יד ביד ויהיה לי את העזרה הזאת, כי זה, שוב, צריך לקחת בחשבון שזה מסובך וזה קשה. Don't go for big projects, אפשר להתווכח על זה, לדעתי האישית, אם אני עכשיו נכנס לפרויקט פעם ראשונה, אני מחפש משהו לתרום לו, עדיף לחפש פרויקט קטן, פעיל,
מאשר פרויקט גדול שבו אני יכול ללכת לאיבוד. זה לא שחור ולבן, זה נקודה של שלב שבו הפרויקט נמצא. הרבה פעמים פרויקטים גדולים, זה פרויקט שכבר מתקיים הרבה שנים, והוא במצב שבו יש יחסית מעט דברים שהם באמת מתאימים לתורם מתחיל. מצד שני, יש פרויקטים גם גדולים שבהם דווקא כן עוד יש להם איזה תחומים חדשים שהם מוסיפים, ואז יש הרבה מה לעשות. אז כן, לא שחור. אז זה לגמרי שחור לבן, וזה באמת רשימה של דברים שהם הדעה האישית שלי, ואפשר בכיף כאילו לפתוח את השיחה על כל אחד מהם. הסעיף האחרון זה משהו שהוא קצת טכני, כן? לכל פרויקט יש את המקום שלו שנכנסים אליו, ופשוט כתוב שם מה לעשות כדי לתרום. אז לחפש פרויקטים מראש שיש להם את הדבר הזה. תחליטו על איזושהי טכנולוגיה או אזור שמעניין אתכם. אם אין לכם את הפשן הזה בהתחלה, יהיה מאוד מאוד קשה להמשיך. בין אם זה שפת תכנות שאני רוצה ללמוד, או שפה שאני מכיר ואני רוצה להיכנס לפרויקט שבאותו אזור, או בין אם זה פרויקטים בתשתית או במשהו משותף, בין אם זה, לא יודע, מדיקל, משהו שקשור לרפואה, משהו שקשור לאינפרה, אולי מעניין אותי קוברנטיס ואני רוצה להיכנס לפרויקט שתומך בזה באיזושהי צורה, או סף, או whatever. Look for active repos, כן? יש דרכים לראות האם הפרויקט באמת פעיל, האם הוא יודע לקבל תורמים, האם יש לי קומיטים. אנשים למשל אומרים, תסתכל על סטארים, זה משהו שאני פחות אוהב לעשות, כי אין לי בעיה לתרום לפרויקט שיש לו 10 סטארים, אני דווקא חושב שזה חיובי. כל עוד הפרויקט פעיל, ואני רואה שיש אנשים שתורמים אליו, ואני רואה שיש השתתפות, ובעיקר לראות שיש אנשים שהם לא המיינטיינרס, שמכניסים קוד. אז כל הדברים האלה ביחד יכולים, זה יכול אותך לדרך לתרום. והדבר האחרון, have fun, זה כזה די self-explanatory, אבל אני אקח את זה שנייה למקום אחר. אם לא תתרמו לאופן סורס, אם לא תכתבו קוד לפרויקטים אחרים, לא יקרה שום דבר, כן? אתם לא תהיו אנשים פחות טובים, אתם לא תהיו מפתחים פחות טובים, ואם אתם לא עושים את זה כי אתם לא רוצים, זה ממש בסדר. אנשים לא חייבים לתרום, ויש תחושה כזאת של מי שלא תורם לאופן סורס הוא פחות שווה, פחות טוב, זה לא נכון. כל אחד יכול למצוא את הכיוון שלו, זאת אחלה דרך, זה אחלה בוסט לקריירה, זה אחלה דרך לבלות זמן פנוי, זאת לא הדרך היחידה, ומי שלא רוצה לעשות את זה, אל תעשו את זה. מפה ל-Owner's Perspective, ניהול פרויקטים. אז למה שאני אצור פרויקט? זה מאוד מאוד דומה לסטארט-אפים בהקשר הזה, כן? הרבה מהדברים שאני אדבר, שנגיד פה, זה באמת דברים שהם גם רלוונטיים לסטארט-אפ בתחילת הדרך. אני רוצה לבנות מוניטין, האמת שדווקא הראשון אולי פחות, כי reputation הוא אישי, וזה מאוד מאוד דומה גם ללתרום קוד, כן, אני יכול לפתוח פרויקט שהוא יהיה ויראלי, אני אוכל לכתוב את זה בקורות חיים, אני אוכל לפרסם את זה במקומות, אני אוכל ללכת לכנסים ולדבר על זה. אני רוצה לפתור בעיה אמיתית, זה גם כן אחלה סיבה לפתוח פרויקט חדש, גם סיבה לתרום קוד, כן, לפרויקט קיים, אבל סיים שיט, סליחה שאמרתי שיט, ודאי מותר. אמרתי, אז מותר. ו-Go to Market Strategy, שזה ככה קצת יותר לסטארט-אפים שרוצים להיכנס לתחום שבו יש מפתחים, אני אפתח פרויקט, open source, אני אתן לאנשים גישה אליו, יעזרו לי לצמוח עם הפרויקט בשאיפה, כן, יש הרבה פרויקטים היום שהם פרויקטים מסחריים, שיש להם פרויקטי open source, docker, whatever, כן, יש המון. לבנות אקוסיסטם, דיברנו פה על סלק ודיסקורד, ואני לא יודע בעצם אם היה פה דיסקורד קודם, אבל דיסקורד, מיילים, לנסות לבנות קהילה סביב הפרויקטים שלנו, עוזרת לפרויקט לצמוח. בסוף יש פה גם אלמנט טיפה ציני, וואו, חשבתי שאני אמרין יותר. בסוף יש פה גם אלמנט טיפה ציני, של אם אני מרים פרויקט אופן סורס, ואני עושה אותו נגיש, אני מקבל כוח עבודה מאוד מאוד יקר בדרך כלל, בחינם. אנשים יבואו ויתרמו לי קוד. אז יש לי גם אינטרס כלכלי פה, או פסודו כלכלי, כן? כי זה יכול להיות לא בהכרח כסף, מה שאני מרוויח פה, אבל יש לי אינטרס לבנות את הפרויקט הזה בצורה נכונה. ועם פה לטיפס אנד טריקס, מרקט ריסרצ', אם אני רוצה לפתוח פרויקט אופן סורס ואין לי שום בעיה שאני מוצא בגיטאב שמתעסקת באותו דבר,
רוב הסיכויים שהפרויקט שלי ילך לפח, כי רוב הסיכויים שמישהו כבר חשב על אותו כיוון שלי. לא בהכרח על אותה בעיה, ספציפית, אבל כנראה שכבר יש משהו שפותר משהו שאני חושב עליו, באיזושהי צורה. ואם אין דבר כזה, תחשבו פעמיים אם זה שווה את הזמן. יכול להיות שזה שווה את הזמן. בילד פסט, זה מאוד, שכחתי את המילה, מייצר, לא, נו, ברכה לי המילה, לא משנה. אפשר להתווכח על הדבר הזה, אני אגיד את זה ככה, על מה שאני אגיד, אבל אל תכתבו טסטים, אל תכתבו שום דבר שלא קשור לקור פרודקט של המוצר, לקור פרובלם שהבעיה פותרת. יש לי פרויקט, הוא עושה משהו אחד, הוא צריך לעשות אותו ממש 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 טוב, אני רוצה שאנשים ישתמשו בו, ואני לא אכתוב שום דבר מעבר לזה, בכוונה, למה? כי אני רוצה שאנשים אחרים יכתבו את זה. אני רוצה לתת מוטיבציה לאנשים לתרום לי קוד, אז אני אכתוב, לא יודע, CLI, כן, שהולך ומביא לי משהו מהאינטרנט, עושה איזה קריאת HTTP, ואני אעשה את זה הכי טוב שאני יכול בעולם, אני לא אכתוב לזה טסטים, אני לא אעשה לזה שום תוספת, שום פלג נוסף, שום דבר, אני אעשה את זה, אני אעשה את זה ממש טוב, אני אראה שאנשים, זה מעניין אותם, ואז אני אכתוב לזה גם, תכף אדבר על זה גם, אני אפתח לזה issues, ואז אנשים יוכלו לתרום לי, אני בעצם אעשה אותו תרים, כן, contributable. Make it pretty, משהו שכן שווה להשקיע בו, זה לעשות אותו יפה, שהוא יהיה נגיש, שאנשים ייכנסו אליו, יראו לוגו יפה, יראו אייקונים, יראו דברים, לא חסר לראות פרויקטים שנכנסים אליהם, והפרויקט עצמו, הקוד כתוב חרא, אבל המעטפת שלו נראית מספיק טוב כדי שאנשים ייכנסו אליו. זה טיפה ציני, אבל זאת המציאות. דוקומנטציה ולייסנסינג אותו דבר, מסתבר שאם אין לייסנס לפרויקט, אז הוא מקבל את הלייסנס הכי חמור שיש, אז שימו לייסנס. אנשים לא יתרמו או לא ישתמשו בפרויקט שאין לו לייסנס, פשוט כי הוא מאוד מאוד מחמיר, וזה בתור חברה או בתור מישהו שרוצה להשתמש בזה, אני אבחר שלא, כי אני לא יודע מה אני יכול לעשות עם הדבר הזה. Isolated issues, לייצר issues לכל דבר שאני עושה, לנסות לעשות אותם כמה שיותר isolated, צורך העניין טסטים, יש לי פונקציה, יש לי קריאה, משהו שאני צריך לבדוק אותו ספציפית, כמה שפחות תלויות בין בעיות, כדי שמישהו יוכל לקחת את זה ולרוץ על זה. Contributable breaks, זה משהו שאני בטוח יש לזה מונח מקצועי שאני לא מכיר, אבל משהו שעבד לי מעולה, סטארט-אפ שעבדתי בו לא מזמן ונסגר, בנינו איזשהו כלי CLI שיודע לרוץ על YAML files, ואומר לי סט של חוקים, ואם הסט של חוקים האלה מצליח, אז YAML file עובר בהצלחה, אם לא הוא נכשל. זה ככה משהו שיודע לעשות. ומשהו טוב מאוד שעשינו שם, זה הפרדנו את החוקים עצמם, את ההגדרה שלהם משאר הקוד. והחוקים היו כתובים ב-JSON, הקוד היה כתוב ב-Go, ומה שזה עשה בעצם זה שמישהו שרצה לתרום לנו חוקים, לא צריך לדעת Go, לא צריך לדעת שום דבר מורכב, היה הולך, כותב JSON בפורמט שהבאנו לו, ויצא לנו חוק חדש והתנהגות חדשה במערכת. וקיבלנו בזכות זה לא מהתרומות. אז לנסות לפרק את המערכת לסוג של מיקרו-סרוויסים כאלה, שיודעים לדבר אחד עם השני באינטראקציה מאוד מאוד ברורה, ככה שאם אני תורם באזור אחד של הקוד, לא אכפת לי מהשאר. ו-play the infinite game. שוב, to some extent, כי ברור שאם אני חברה, אני חייב להגדיר לעצמי יעדים, אבל בגדול המטרה פה היא לא להגדיר לעצמנו יעדים שבגללם אנחנו יכולים להיכשל. כלומר, אם אני מרים פרויקט אופן סורס והמטרה שלי להגיע ל10 יוזרים אחרי חודש והגעתי ל8, זה כאילו נכשלתי. אבל לא נכשלתי, אני מתקדם. אני חושב שהיעדים פה צריכים להיות יותר, המטרה שלי היא להשתפר מחודש לחודש, מאשר להגדיר לעצמי איזשהם יעדים שאני כנראה לא אעמוד בהם, בשלב כזה או אחר, מבלי סיבה אמיתית. כלומר, יש לנו פודקאסט, יש לנו יעד, שיהיה לנו גדילה קבועה בכמות האזנות. אין לנו יעד של כמות מאזינים מסוימת בחודש מסוים, או משהו כזה. וזהו, תודה רבה. שיניתי את זה עשיתם עד היום מעל 20 פודקאסטים. ואני יודע שראיינתם את תומר בריסקר, ואולי עוד אחד, מקסימום שניים, מכל הקהילה פה, שאנחנו הקהילה המרכזית של הקוד הפתוח. עכשיו, השאלה היא ככה, בעבר זה היה המרכז. עכשיו, יש שלב, כשהתחילו הסצנות של ה-NPM, הפרונטנד וכו', שהם אורבן, הם גם אופן סוף, ואני נמצא גם שם, אז נוצרה תבנית של עד, עם האנסקלט של פארטיז וכולי, התקנה וכל הזקנים האלה ושעסקים עם הראשונות,
ונוצר נתק. אתם כמעט כל האנשים שלנו, 90% מהאנשים שאתם ראיינתם, שהם אופן סורס, הם לא קשורים אלינו. איך מחברים את זה? איך מחברים אותנו איתם, את ה... אתה מכיר את המחנות הזאת? אתה ראית את זה מהמגדרית, קרנר לא שם. יש המון פרויקטים של בדרך כלל לא יהיה בגיטה, רואים גם בגיטה, בולה, לא יהיה בשר עם שומה, אפילו לא מדברים עליו, אני לא רואה, הרבה פעמים מדברים על אופן סורס, ויש את הפרויקטים הגדולים, אז הם עושים את הכנסים שלהם, אבל הכנסים של אופן סורס לא מדברים על הפרויקטים הבאמת גדולים, זה לא מצחיק. אני חושב שבאיזשהו... הייתי שמח לענות על זה. לא פה. אני ישי, אני מגיע בפודקאסט. אני רוצה להגיד שבתחושה שלי, באמת מה-20 פרקים האחרונים, 20 קצת פרקים האחרונים, אנחנו מגיעים בפריזה מאוד מאוד קצרה של מה שדימה ואני מכירים. אנחנו מורים, אנחנו לא הרבה שנים בתעשייה, ובשתי מילים גם על עמותת המקור. עמותת המקור הייתה לפנינו, הרבה לפנינו, וגם תהיה הרבה אחרים. ואנחנו מאוד מאוד נשמח להרחיב את הפריזמה, לשמוע עוד אנשים. אנחנו באמת מכירים מעט יחסית, ואנחנו רוצים לשמוע עוד, אנחנו באים ממנו. לא באתי להקשות עליכם. להפך, הסצנה ההיא היא באמת גדולה, היא התחילה מאפס, ולא מענקית, היא גדולה פי כמה בעצם מהמקור. נכון. היא באמת גדולה, זאת אומרת, בגלל זה רוב המוראיינים הם משם. נכון. יש לכם הרבה תובנות, מה לדעתכם אפשר לעשות? כדי לחבר. מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לחבר את הקהילות? אני חושב שהמילה היא public relations, כלומר, אני יכול להגיד לכם שאני בתור מישהו שרוצה לתרום לקוד פתוח, כי היה לי מאוד מאוד קשה לתרום למיינינגס, או לתרום במקומות כאלה. כאשר יש לי מקום, כמו גיטה, כמו גיטלה, אפילו בלי פקט. סליחה על המילה, כן. שאני יכול לנהל בהם קהילה, שאני יכול לעשות בהם דברים שהם קצת יותר פשוטים למשתמש, זה יהיה לי הרבה יותר קשה, הרבה יותר קל. להיכנס לתחום. בשתי מילים אולי על העניין של, של פרויקטים גדולים, גם זה, גם אלה מקומות שאנחנו לא באמת מכירים, ובאמת יש פה את זה, אני יכול להגיד את זה במקום האישי, זה קצת מפלצת. לתמוך, כאילו לנסות לתמוך בלינוקס פרויקטים בלינוקס פאונדיישן, זה משהו שיהיה לי נורא נורא קשה לעשות. ודווקא אנשים לא יודעים, אבל יש לך איזה שיש פרויקטי מנטורים מדהימים, שאתה מקבל לפעמים כסף בשביל לתרום. אני אולי אתן... להכיר אותם ו... אני אולי אתן ככה משהו, אוקיי, אנחנו חייבים לסיים, אז משפט אחרון, הסיבה שאני פה, כן, שאני הגשתי CFP זה כי אני נמצא באותה קבוצת וואטסאפ עם תומר, והוא במקרה פרסם את זה שם, אחרת לא היה לי מושג. אז חסר התקשורת הזאת. באמת חסר PR, אני חושב שזה מה שיש שם, אז חייבים לסיים, אז תודה.